נתניה, מארץ את הפועל פתח תקווה, שלושה משחקים רצופים שנתניה לא מנצחת. לעומת זאת הפועל פתח תקווה, שלושה משחקים רצופים שהיא לא מפסידה אחרי הפתיחה הגרועה שלה של העונה. אנחנו בדקה 11, אלי אברבנאל שם עם העבודה המצוינת הזאת, והכדור הולך למשקוף אוזן כמעט ומבקיע שער עצמי. הנה שוב הכדור שם הולך לרחבה, אוזן בניסיון להרחיק, מדביק את הכדור למשקוף. מוטי קקון מנסה לנצל את הכדור החוזר. הפעם, אוזן בעזרתו של סמאג'ה מרחיק. איציק זוהר עכשיו מקבל את הכדור, אנחנו בדקה ה-18, מנסה להשתחרר, הולך אולי קצת יותר מדי. עבר שם בדרך את קחילה ועל הביתה החוצה. הטעיה מצוינת של איציק, אבל במקום לבעוט עם רגל שמאל, הוא עשה את זה עם ימין לא מספיק טוב. עדיין במחצית הראשונה בפתח תקווה ממשיכה ללחוץ. כדור נכנס עכשיו לתוך הרחבה, וסמאג'ה לוקח את הבעיטה הזאת של זנדברג, בעיטה חלשה מדי. אברבנאל שוב מתחיל את המהלך, עוד כדור לתוך הרחבה של זנדברג, ואוזן הפעם מרחיק לקרן. בסוף זה נכנס, טעות חמורה בהגנה של נתניה, כדור הקרן של אברבנאל עובר את כולם, גם את סמאג'ה, גם את אוזן, ואייל בן עמי מעלה פתח תקווה ל-1-0, כאמור בדקה ה-30. בן עמי הוא ההבדל בין הפועל פתח תקווה של המחזורים הראשונים כשהוא היה רשום עדיין בהפועל תל אביב לבין הפועל פתח תקווה המצליחה של היום. זה כמעט 2-0. שאול סמאג'ה עוצר כאן את הניסיון הזה של אלי אברבנאל במרחק של 12 מטר. פתח תקווה טובה יותר מנתניה, נתניה נראית לא רגועה. עדיין במחצית הראשונה, רוסלן לובסקי מוכשל מאחור על ידי אהוד קחילה. לא מאחור, הוא בעצם עמד במקום, קחילה בדרך כלל לא מבדיל בין כדור לשחקן במקרים האלה. אבל רק כפי שראינו, זו הייתה התוצאה במחצית 1-0 לפתח תקווה. מחצית שנייה, פתח תקווה ממשיכה בלחץ שלה, ומוטי קקון עם הבעיטה האחרונה, הוא פשוט לא מתלבש לו על הרגל כמו שצריך. דקה 59 וניב טל מחליף את מיכאל זנדברג. שחקנים של אלי כהן שולטים במגרש, מנצלים את העובדה שנתניה משחקת עם הרבה לחץ בעקבות התוצאות האחרונות. שוב קקון מקבל את הכדור אחרי עבודה נהדרת של ניב טל, שמתגבר שם על אוזן, אבל קקון מחמיץ. דמיוביץ', קקון וסמאג'ה לקרן. כמה הזדמנויות של פתח תקווה במשחק הזה, נתניה כמעט לא מגיע למצבים. סטפן ורנש מרחיק את הכדור בצורה מוזרה, וגם תפס שם את קקון בדרך. מאיר לוי נמצא קרוב וקובע כדור עונשין מ-11 מטר להפועל פתח תקווה. מה אתה אומר מוטלה? אני לא ראיתי, מצטער. קקון ראה או לא ראה, אבל את הכדור שולח פנימה. 2-0 להפועל פתח תקווה. מוטי קקון עושה את ה-2-0 בדקה ה-74. הוועדים של הפועל פתח תקווה שאחרי שלושה מחזורים ראו את הקבוצה שלהם עם 0 נקודות, עכשיו מתחילים לשחזר את ההרגשות מהעונה שעברה. בדקה 99 נתניה סוף סוף מגיעה לאיזשהו מצב, אבל ישראל זוויתי מחמיץ. וילנר. וילנר, נכון. אנחנו בדקה ה-82. עוד התקפה מתפרצת של פתח תקווה. כמה הזדמנויות לקקון במשחק הזה. שוב מקבל מסירה מצוינת מאברבנאל. מוטי קקון יכול היה להבקיע שלושה, אולי אפילו ארבעה שערים במשחק הזה. לפעמים יש לנתניה הגנה חלשה, היום לא הייתה לה הגנה בכלל. עכשיו ניב טל, ראינו אותו קודם נכנס כמחליף, מקבל את הכדור, והפעם מדייק. 3-0 להפועל פתח תקווה. לפתח תקווה יש לא פחות מ-10 נקודות בארבעת המשחקים האחרונים.